אתם מאזינים לוויינט פודקאסטים. It is really important that Israel, with all the anger, frustration that exists, is that they operate by the rules of war. And there are rules of war. נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן הדגיש פעם אחר פעם בהצהרות התמיכה בישראל כי על צה"ל לפעול תוך שמירה על החוק הבינלאומי. מדינת ישראל מתמודדת שנים ארוכות עם לוחמה בטרור שמעלה סוגיות משפטיות שיכולות להגיע לבית הדין הבינלאומי, ה-ICC. The International Criminal Court. The International Criminal Court. The International Criminal Court, The Hague. האם ניתן להלום במחבלי החמאס מבלי לפגוע בבלתי מעורבים? מה עושים עם מפקדות שיושבות בבתי ספר ובתי חולים? אפשר למדוד מידתיות כשמדובר ברופאי ראשים ורוצחי תינוקות? ואיך מונים מהקצינים והחיילים שלנו להגיע להג? אני שרון קידון, וזאת הכותרת. The International Criminal Court has declared jurisdiction over potential war crimes carried out by Israel on the Gaza Strip and Hamas on Israel over the past week. Israel is not an ICC member, but Palestinian territories falls under the court's jurisdiction. אלוף במילואים דני אפרוני, פצ"ר לשעבר. כשביידן הנשיא האמריקני מזכיר שוב ושוב שישראל צריכה להילחם בחמאס, אבל על פי הדין הבינלאומי, על מה בדיוק הוא מדבר? כפשוטו ממש. משהו שאנחנו מכירים ויודעים וכבר מקיימים, לא רק במלחמה הזאת, אלא גם במלחמות קודמות. אנחנו עוסקים בדיני המשפט הבינלאומי שהם דיני המלחמה, כי מצד אחד הם מאזנים בין הצורך הצבאי, שמוכר ונגיטימי, לנסות להשיג אותו ולממש אותו, לבין הצרכים ההומניטריים. זה כללים שבחלקם הגדול הפכו להיות מנהגים, מנהגים במובן הזה, שהם מחייבים מדינות שגם לא צדדים לאמנות האלה. אחד זה העיקרון או הכלל, של ההבחנה. ההבחנה בין לוחמים לבין אזרחים. מותר לפגוע במבנים צבאיים, שנעשה בהם שימוש צבאי, אסור לפגוע בבית של אזרחים. אבל יש סייגים בעניין הזה, והסייג בשני המקרים, הוא אותו אזרח ששינה את מצבו והפך להשתתף בלחימה בכל צורה שהיא, הופך להיות כאדם שאפשר לתקוף אותו, הוא חלק מהצד הלוחם. אזרח שלא עשה כן, אז כמובן שאי אפשר. מבנה של אזרחים שהפך להיות עמדה צבאית, הוא הפך להיות מטרה צבאית מותרת. ישנם מבנים שיש להם שימוש כפול, כלומר מצד אחד אפשר להשתמש בהם לצרכים צבאיים, ובשוטף הם משמשים גם לצרכים אזרחיים, למשל חשמל, מתקן חשמל. אפשר לפעולה לעשות שימוש, וזה מביא אותי עכשיו לעניין הכלל הנוסף או עיקרון, אז מותר לתקוף רק לשם הגשמת צורך צבאי. אנחנו לא תקפנו, למיטב ידיעתי, בלוחות סולריים בבית החולים שיפה, אבל אנחנו עוקבים אחרי האופן שבו חמאס עושה שימוש ציני במתקנים הומניטריים, והאופן שבו חמאס עושה שימוש ציני בניצול אנרגיה של מתקנים הומניטריים לתשתיות טרור, ואנחנו נפרק את העניין הזה, כדי שלחמאס לא תהיה אנרגיה לתשתיות הטרור שלו. אבל עדיין הצורך הצבאי הוא לא חזות הכל, יש לו את המגבלה של המידתיות. אז אם אנחנו נפגע במתקן שמספק חשמל, במידה שתצמצם או תמנע את הגעת החשמל למקומות מוגדרים, לאזורים מוגדרים, זה יהיה מידתי, כל עוד השארנו לאוכלוסייה אחרת שהיא לא מעורבת בלחימה, שיש לה חשמל וזה משמש לצרכיה. העיקרון של המידתיות שמאזן את הצורך הצבאי, כלומר אתה רשאי לתקוף כל עוד הפגיעה באזרחים, הפגיעה במתקנים של אזרחים, היא פרופורציונלית, ליתרון הצבאי שמשיגה התקיפה הזאת. המילה שבה עושים שימוש בעברית היא מידתיות. והמילה הזאת הלכה וקיבלה ביטוי, צליל, גוון של מינימליות, של זהירות. תקיפת משגר בודד אחד, שנמצא בחדר, בבית בלבנון או בצמוד לבית מאוכלס, תמנע פגיעה בבית דירות שלנו ותמנע פגיעה בעשרות מאזרחי מדינת ישראל. זאת חובה שלנו. לתקוף את המשגר הזה. מאותו נימוק בדיוק, חובתנו לתקוף את כל המשגרים וכל הטילים שאנחנו מזהים במרחבים האלה. זו הדרישה מאיתנו, זה תפקידנו וזה יהודנו. אבל למה בעצם אנחנו צריכים לשמור עד כדי כך על החוק הבינלאומי, כשמולנו יש ארגון טרור שלא בוחל בשום אמצעים, לא מתנהל לפי החוק הבינלאומי, הוא בכלל כפוף לחוק הבינלאומי? החוק הבינלאומי, השאיפה שלו לחול על כולם,
באשר הם, על ארגונים ומדינות, כולל ארגונים שמכנים את עצמם כארגוני שחרור, או ארגונים שפועלים עבור מדינות אחרות. זה אמור לחול על כולם. אפשר לתת כל מיני דוגמאות וללכת אחורה, ושמעתי את זה גם בתחילת הלחימה ל-1945, מלחמת העולם השנייה וזה. אני מציע לכולנו להישאר במאה ה-21 ו-2023, ולדון במדינת ישראל, מבלי להשוות אותה לשום מעצמה אחרת, לא לסין ולא לרוסיה ולא לארצות הברית. אנחנו מאז ומתמיד נבחנים בצורה אחרת, שונה, לטוב ולרע, אבל מבחינתנו אני חושב שהורגלנו ב-20 השנה האחרונות לעבוד באמת בהתאם לכללים, להקפיד עליהם, וחשוב להזכיר שהכללים האלה הם חשובים, כי יש להם גם משקל על הלגיטימציה. ופה אני אגיע גם ללגיטימציה, כי יש הבדל בין השניים. כלומר, לא כל מה שחוקי הוא בהכרח גם לגיטימי. הייתי אומר שהלגיטימציה, החוקיות של המעשה, היא תנאי הכרחי ללגיטימציה, אבל היא לא מספק, לא מספק. אתה יכול לתקוף מבנה אזרחי, שבחלקו נעשה שימוש צבאי, ולכאורה מותר לך בהתאם לכללים לעשות את זה, והיתרון הצבאי הוא גבוה, אבל גם אם זה היה חוקי, לפעמים זה נתפס בעיניים אחרות, בעיניים חיצוניות, ממש ממש לא לגיטימי. אני נזכרתי עכשיו בדוגמה אחרת שהיא ממש קרתה לה. בשנת 96 היה מבצע שנקרא גזם, שבו היה ירי קטיושות של חיזבאללה לכיוון ישראל, לתוככי ישראל, בצהל הגיב בירי ארטילרי חסר תקדים, אלפי פגזים, מה שהיה טריגר לעצור את אותם שבועיים קשים, זה היה פגז ישראלי שנחת בעמדה של אום, ששם התקפצו עשרות אזרחים שמצאו מחסה שם, ולתקשורת יצאו התמונות הקשות האלה, וזה ממש עצר את כל הלגיטימציה שהייתה קודם למבצע הזה. מוחמד בורג'י still finds it difficult to look at photos of his parents. They were among 16 family members who were killed 20 years ago when he was just 4 years old. They died in the Kana massacre when the Israeli military repeatedly fired on a United Nations compound in the village of Kana where more than 800 civilians were taking shelter. ב-2006 הייתה דוגמה נוספת גם בכפר קנה, עם דוגמה נוספת של הפצצה של חיל אוויר, וגם זה לא תרם להערכת שעון הלגיטימציה שהוא משפיע על שעון הלחימה. אבל איך מתמודדים עם מושג של מידתיות? כי הרי אי אפשר, וזה כבר נאמר בהקשר של הסברה, לייצר מידתיות בין מי שעורף ראשים, שלוקח תינוקות בשבי, שרוצח ילדים מול הוריהם והורים מול ילדיהם, שנשים זקנות מתעלל בהם. איך אפשר בכלל לדבר במונחים של האם התגובה הייתה מידתית או לא מידתית? תראי, בסוף המידתיות נבחנת לפי הפעולה, כלומר, מה שהוא עשה, את לא מצפה שנדריך את חיילי צהל לנעוק כמוהו, להחזיר לו כגמולו. המידתיות נועדה לפגוע באותם רוצחים, באותם משלחי הרוצחים, כל מי שהוא חלק מאותו ארגון, אבל עדיין לא לגיטימי להרוג יחד איתם אזרחים. כלומר, אם זה כנזק אגבי, כפגיעה אגבית, וכיוונתי עכשיו במקום שבהם נמצאים המחבלים, ביחד שם, היו שם, הייתה שם עוד איזה משפחה, ואני ידעתי ועשיתי את הערכת המידתיות הזאת, זה מצער, אבל זה מחיר המלחמה. הם בחרו, אותם אנשים, אותם מחבלים, בחרו להשתמש באותה משפחה כמגן אנושי, פעם קראנו לזה מערבי לגיטימציה. כשהמחבלים עושים שימוש באוכלוסייה האזרחית כמגן, הם תמיד ב-win-win situation. כלומר, אם צעד, יירתע מלתקוף אותם בגלל הימצאות האזרחים, אז הם הרוויחו, הם יכולים להמשיך לפעול ולתקוף, ויש להם את ההגנה. ואם צהל לתקוף, ואז ייפגעו הרבה אזרחים, אז כמובן הם ישתמשו בזה כדי לקעקע את הלגיטימציה שלהם. בוא תכניס אותנו לאיך זה באמת מתנהל, הרי לא כל צוות לוחמים, יושב עליו משפטן ונותן לו עצות. איך בעצם מתבצע הליווי המשפטי במהלך לחימה? היית בעמוד ענן, היית בצוק איתן, בוא תכניס אותנו קצת לאופרטיבה. אם מישהו קיבל את הראש שיושב משפטן ומודד ועושה את השוקל את מידתיות הדברים ומחליט, אוקיי, זה מאושר וזה לא, טעות מוחלטת. המשפטן לא עושה את זה. הדברים האלה מתבצעים תוך כדי לחימה, וההחלטות בסופו של דבר, שאלת המידתיות היא החלטה של המפקד.
לפעמים זה מפקד בכיר מאוד, זה יכול להגיע אפילו עד הרמטכ"ל, אם יש מספיק זמן כמובן, ולפעמים זה ברמת החטיבה או העובדה, שהמפקד שנמצא באותה סיטואציה, מקבל את ההחלטה, מפעיל את שיקול הדעת. בסופו של דבר, מפקדי צה"ל אינם מכוונים להרוג אזרחים. הם מכוונים להרוג קודם כל את המחבלים. ומה שנעשה טוב מאוד במלחמה, לפחות במלחמה הזאת, גם בעבר דרך אגב, אבל פה זה בלט, כי לראשונה נכנסנו לתוך עזה, עמוק לתוך עזה, ואני מזכיר לכל המאזינים, את השלב הארוך מאוד, שקודם כל פיזרו שם אלונים, שם שמסבירים בדיוק לאן לנוע, כל האזרחים כדי שיפנו את אזור הלחימה. Now, one of the things the Israeli army did is they dropped leaflets. That is how they communicated the need to evacuate the city of Gaza. בכל מפגש של דובר צהל פומבי, הוא תקשר את המסר הזה כל הזמן, העביר את זה גם באנגלית וגם בעברית וגם בערבית, לא הוא, אבל אנשיו. It is because we are not at war with the civilians in Gaza that we've been calling on the civilians in northern Gaza and Gaza City to move south. Move south, it is a safer area than the north. למרות שהמחבלים, חמאס, פעלו אחרת, הם פעלו כדי למנוע את הירידה שלהם. למרבה המזלם של אותם אזרחים וגם האינטרס שלנו, רוב האוכלוסייה נעה מהצפון לדרום, זה חלק חשוב מאוד בבניית אותה לגיטימציה, שהיא חשובה להמשך התהליך של הלחימה הזאת, של טנקים של צהל ומטוסים פועלים בצפון הרצועה, כשהמגבלה של פגיעה באזרחים מופחתת. לא מעט ממשגירי הרקטות וריכוזי המחבלים של חמאס נמצאים בתוך בתי החולים, בתי ספר, מסגדים. איך פועלים באותם מקומות מבלי לעבור על החוק הבינלאומי? אותו חמאס עושה פה פשוט פשעי מלחמה כל יום, כל הזמן. גם השימוש בבית חולים זה פשע מלחמה. עכשיו, אז איך מתמודדים עם זה? אני מניח שאם תהיה כוונה להיכנס לשם, אז תינתן האזהרה המתאימה, ויאפשרו לכל הצוותים ולכל הפציינטים שנמצאים שם, כל המטופלים, יאפשרו להם מסדרונות בטוחים כדי לצאת משם, צהל יצטרך לסייע אם צריך, דהיינו, לאפשר לכל האזרחים שנמצאים שם, כל המטופלים והמטפלים, כל הצוותים, לצאת משם בביטחון, בין אם הם ירצו במצרים או לכל מקום אחר, אם צריך, אפילו לתוך ישראל, לאפשר להם פשוט לפנות את בית החולים, ומאותו רגע בית החולים איבד את הגנתו, מרגע שהוא הפך להיות דואלי, כלומר משמש לצרכים צבאיים, בצהל יש לו ראיות שמראות שהוא אכן משמש לצרכים צבאיים. Palestinian officials are accusing Israel of killing over 500 people in an airstrike on a hospital in Gaza City, where thousands of civilians had sought refuge. אז איך אפשר להתמודד משפטית עם אירועים כמו בית החולים אל הללי שנפגע מתקלת שיגור של הג'יהאד האיסלאמי, אבל חמאס והפלסטינים טענו שמדובר בתקיפה ישראלית? יש גם כלים משפטיים בנושא או שזה רק עבודת הסברה? לא, ממש לא משפטי, אבל יש פה את ההיבט של הלגיטימציה, וזה היה דוגמה נהדרת, מצוינת עבורנו, עבור דובר צהל וצהל להציג את השימוש השקרי שהצד השני עושה, ופה הוא בטעות, יש פה פשוט נפל, אבל הוא עושה פייק ניוז גם לא בטעות. כשהוא מפריז בכמויות. המספר הראשון שנזרק לתקשורת, לאינטרנט, זה היה במסבות 500 הרוגים. לא הגזימו, כן? 500 הרוגים מנפל של טיל, ואחר כך זה ירד, וזה לקח זמן כדי לתת את התשובה יותר מדויקת, אבל במקרה הזה היה שווה גם להמתין, ולכן כל התקשורת הבינלאומית ומדינות או ממשלות שהזדרזו לגנות, חלקן לפחות, ידעו גם להתנצל ולחזור בהם פינים. דיברת קודם על מספר של 500 נפגעים, שכמובן התברר כלא נכון. אין באמת דרך מהימנה לדעת כמה אנשים נפגעו ברצועה, כי משרד הבריאות בעזה לא מדויק, כידוע, ולמרות זאת, האום וארגון הבריאות העולמי בסוף נשענים על הנתונים הללו. איך מתמודדים עם זה מבחינה משפטית? אין לזה התמודדות משפטית. ההתמודדות היחידה היא לדבר בעובדות. האמת היא שבחלק מהמקרים אנחנו לא יכולים גם להזים את הטענות שלהם. הארגונים הבינלאומיים ניזונים מהמדינות, או מהארגונים, במקרה הזה המשרד הבריאות הפלסטין, הם לא יבדקו את זה, הם לא אמורים לשלוח, אין להם פה שום רגל על הקרקע כדי שתבדוק להם האם זה נכון או לא נכון, ולצורך העניין, אם אנחנו יכולים להזים, אז אפשר עוד פעם להציף את השקרים, וככל שאנחנו יכולים לעשות זה בצורה מקצועית, אותנטית ומשכנעת,
זה פשוט עוד נקודות שיעזרו לנו בעניין של הלגיטימציה של כל הפעולה שלנו בכלל. את כל המקומות שהחמאס נערך בהם, כל המקומות שהחמאס מסתתר בהם, פועל מתוכם, נהפוך אותם לאיי חורבות. אני אומר לתושבי עזה, צאו משם עכשיו, כי אנחנו נפעל בכל מקום ובכל העוצמה. במשך שבוע צהל קרא לתושבי עזה לעזוב את צפון הרצועה, להגיע לאזור בטוח בדרום הרצועה. מדובר למעשה בצד שנועד להגן על ישראל מפני השלכות של נפגעים בכניסה הקרקעית, או שזה כסתח משפטי? זה מיד טוב, לא רק בעתיד, זה מיד טוב בהקשר של הלגיטימציה, שעון הלגיטימציה כבר מתקתק. לא תמיד הדרג המדיני הישראלי מבין את מה שאמרתי עד עכשיו, את החשיבות של הלגיטימציה. אפשר לראות שדובר צהל מנוסה כבר, ומבין בדיוק את כללי הדין הבינלאומי, ויודע להדגיש ולחזור עליהם, אותו דבר גם על המתכ"ל. לצערי, הדרגים הפוליטיים, הדרג המדיני, מרבה באמירות מזיקות, כולל חלק מהפרשנים שמופיעים, הם מזיקות לכל מה שאמרתי קודם בעניין של הלגיטימציה וחוקיות הפעולה שלה. כשמישהו אומר, אני אחזיר את האזור הזה לתקופת הארגון, זה נאמר לגבי לבנון, או כל מיני אמירות כאלה, נקמה זה לא חלק מהמלחמה, אנחנו נלחמים בהתאם על הכללים, והכללים מאפשרים לנו להשיג ולהגשים את כל המטרות שלנו, אם אנחנו נצמדים לכללים. אין כלל שעוצר אותה בכלל. הכלל של הבחנה הוא כלל מנהגי מחייב. אתה חייב לעשות מאמץ להבחין בין הבלתי מעורב לבין המעורבים עצמה. זה תואם גם את הערכים שלה. אבל כשאנחנו רואים סרטונים שיוצאים נניח, שמתייחסים למחבלים כפותים, עזוב את לשים להם את מני ממטרה, את המוזיקה של מני ממטרה, אבל מתייחסים אליהם בצורה מסוימת, הדברים האלה אחר כך יכולים לעשות שימוש נגדנו? תראי, אז בימי ממטרה זה לא זה, זה סתם, זה לא, זה ששמו מוזיקה, זה לא, לא עושה שום דבר, זה לא איזה עינוי, הם היו בחוץ, ולא בחדר סגור, ולא זה, זה סתם, גם ניתן לזה איזה הסבר, אני חושב, שאמרו שהם פשוט לא רצו שהם ידברו, ויתאמו ביניהם, וישוחחו, אז זה לגיטימי, זה לא דבר פסול, אבל מעשה התעללות במישהו שכבר כפות אצלך, תפסת אותו, הוא עצור אצלך, ואתה מתעלל בו, זה עבירה פלילית. צריך לחקור וגם להעמיד לדין, לדין פלילי, והעמדנו לדין פלילי על הדברים האלה. אותו דבר גם לגבי התנהלויות אירועים שקורים ביהודה ושומרון תוך כדי הלחימה, דברים שלא צריכים להתבצע ומתבצעים, כולל על ידי אזרחים, השטח שם זה לא מערב פרוע, השטח שם נתון באחריות ממשלת ישראל וצה"ל, וזה שטח שנתון בתפיסה לוחמתית, ואנחנו אחראים בשלומם של כל הפלסטינים שנמצאים שם. אלה דברים שצריך לעשות להם סוף ומיד, וכל דבר וכל אירוע כזה גם לפרסם שמתנהלת חקירה. אפילו בדברים האלה אין צורך לחכות עד סוף המלחמה, כי אני לא עוסק באנשים שנמצאים בעזה שעשו את זה, זה אנשים שנמצאים באיוש, כמו שהחקירות וכל החיים נמשכים שם, להמחיש לכולם שאנחנו מדינת חוק, גם במלחמה וגם באזורים שהם רחוקים מאזורי הלחימה. בכל המקומות האלה אנחנו קודם כל מדינת חוק. אז לסיכום, ביום שאחרי המלחמה, אנחנו צפויים לראות כתבי אישום בינלאומיים נגד קצינים וחיילים? ועדת חקירה בינלאומית? תראי, אני מאוד מקווה שהלחימה תימשך ככל שצריך שתימשך עד להשגת היעדים שלה, מבלי שיהיו לנו פאולים או טעויות, וזה יכול לקרות. במלחמה קורות טעויות. ואם תהיה חלילה טעות כזאת, שגרמה לאיזה קריסה של בניין, או אני לא יודע מה, או איזה בדיעה באיזה בית ספר עם מלא ילדים וזה, צריך לוודא שהדברים יטופלו מיידית, ולהעביר כבר הסברים, וכשיש טעויות ואנחנו יודעים להסביר את הטעות, אז נכון, זה יפגע לנו קצת בלגיטימציה, אבל טעויות קורות במלחמה, ובמשפט הבינלאומי וגם בבתי משפט מבינים שכשיש טעות ומתרשמים שאכן הייתה טעות, אז לא עושים את זה, לא עושים את זה, מי שרוצה שיעשה, אבל לא יעמידו לדין מישהו שטעה. אבל מה שמחייב אותנו, וזה יעשה, אני מניח, בתום הקרבות, זה לבדוק את כל האירועים האלה. ככל שנבדוק את כל האירועים האלה, ויש, אנחנו הקמנו מנגנון ברור מתכלי, ברשות אלוף, עם חוקרים מקצועיים, שיבדקו את כל האירועים החריגים, שיכולים להעלות חשד להפרה חמורה של הדין הבינלאומי. לבדוק את זה בצורה יסודית, עניינית, וככל שנעשה את זה בצורה יעילה ומהירה, ויש לנו תשובות, אז אני מניח שנוכל להתמודד עם כל גורם בחוץ, ולצמצם את האפשרויות ש,
יהיו איזה שהם הליכים משפטיים נגד מפקדי צה"ל, או אפילו גם הדרג המדיני שלנו, הוא לא חסין מהעמדה לדין. ככל שנעשה את הבדיקות האלה בצורה יעילה, כפי שעשינו גם בעבר, זה יכול לסייע לנו, וזה גם עומד במבחן ביקורת בג"ץ, כלומר, החלטה שמקבלת, תקבל הפצ"רית, ותעמוד גם אחר כך את הביקורת, אם מישהו ישיג על ההחלטות שלה, ליועצת המשפטית לממשלה, ובסוף, אם שתיהן הסכימו על עמדה מסוימת, אפשר יהיה לעתור לבגץ כנגד העמדה הזאת, ואז תהיה גם בקרה של בגץ על העניין הזה, אז ככל שהדברים האלה יעשו בדיוק במתכונת שנבנתה, בשום שכל וניסיון רב בשנים ויושמה כבר, אז אני חושב שנצמצם את הסיכון של התערבות של ה-ICC, אני מזכיר לכולנו שה-ICC יש חקירה תלויה ועומדת, פתוחה, על כל האירועים שקרו מ-13 ליוני 2014 ועד היום, כולל האירועים של חמאס. דווקא פה, בהקשרים של חמאס, נוכל אפילו, אנחנו לא משתפים פעולה עם ה-ICC, אבל תימצא אולי דרך להעביר לתובע הבינלאומי שהבין עניין, וכן, יש לו עניין לחקור את הדברים האלה שנעשו בשביעי לאוקטובר, אז לגבי ממצאים וראיות, אפשר יהיה, אני מניח, לדאוג שכל אלה יגיעו לרשותו של התובע, לצורך המשך ההליך הפלילי, אם וכאשר. אני מקווה שלא יהיה את מי לתבוע, כי ההצלחה שלנו תהיה כל כך גדולה, שאולי הם יעברו לעולם הבא. אלף במילואים, פצר לשעבר, דני אפרוני, תודה רבה לך על השיחה. תודה רבה. ועד כאן הכותרת להפעם. אם עדיין לא נרשמתם לעקוב אחרינו באפל או בספוטיפיי, זה בסדר, בניגוד להג, אנחנו לא שופטים, אבל תעשו את זה במיידי. מוזמנים גם לדרג אותנו, להגיב, נשמח לקרוא. אפשר למצוא אותנו גם באתר ynet או באפליקציה בנייד או ברכב. אם הגעתם עד לפה, אתם מוזמנים להזין לפרק נוסף שלנו על שעון החול של הלגיטימציה. חפשו את הפרק "העולם תומך בישראל" בינתיים. תחקיר ועריכה גיא סלם, סאונד עמרי זינגר, אני שרון קידון, שמרו על עצמכם.